כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. It was made in the basement of the house, but Jewish people who prepared the bunker, they made it hidden. They closed the doors to the basement and they closed the windows to the basement. So the only entrance to get to that bunker was through the oven, the kitchen oven that is behind you. The windows were completely closed, the doors was completely closed. So for Germans from outside was like this place doesn't exist. השמיים כחולים מעלינו מלאים באורות אולי יום אחד אוכל גם אני לראות ונפלתי לארץ בשקט עצמתי עיניי אטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל. נמצאים במקום שנקרא יער בוצ'ינה, מקום שנקרא זביליטובסקה גורה, שבקרחת היער הקטנה הזאת שאנחנו נמצאים, קבורים 10,000 אנשים. בכל הבורות שצבועים בצבע כחול, קבורים יהודים. בכל הבורות שצבועים בצבע כסף, קבורים פולנים נוצרים. 8,000 יהודים, 2,000 נוצרים, ובור אחד מאחוריכם, בור שבו נרצחו 800 ילדים. אם יש צעקה שאני חושב לצעוק, זה כאן במקום הזה. אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר, הכאב גדול ואין לאן לברוח. תזכור אלוהים את כל הנשמות של כל קהילות בית ישראל, גבולות אירופה, שהועלו על מוקד בשנות השואה, תש עד תש"ח. 6 מיליון אנשים, נשים, ילדים, ילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה ונרצחו ברצח המונים במקומות מגוריהם בערים, בעיירות וכפרים. טרנוב, העיר שבה חיה אוכלוסייה יהודית גדולה. בתחילת המלחמה גרו כאן למעלה מ-25,000 יהודים. היא אחת הערים הראשונות שנתפסו על ידי הנאצים בשנת 1939. היהודים גדלו בעיסוקם וחשבונותיהם הוקפאו. הם חויבו לשאת סרט לבן עם מגן דוד על הזרוע. מוסדות חינוך של הקהילה נסגרו, הוקם גטו ובתי כנסת נשרפו. בשנת 1942 החלו אקציות ההשמדה. ביוני 1942 נורו למוות למעלה מ8,000 מהם ביער בבית שינה של זביליטובסקה גורה. המקום הזה הפך סמל האכזריות ולרוע. הגרמנים כפו על הפולנים המקומיים
לחפור בורות ביער. במשך מספר לילות, הובילו לשם את היהודים, ירו בהם, והשליחו לקברי אחים גדולים. הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. ראיתי כבר שוכבים כמה שורות של אנשים אשר נורו למוות. כ-12 אנשים היו שם. ואני רוצה עוד להזכיר כאן שילדתי אמרה לי עוד בגטו, אמא, מדוע הלבשתי את בגדי השבת? הרי לעיריות ולמוות מובילים אותנו. מדוע עומדים אנו מחכים, אבל נברח. וצעירים אחרים ניסו וביקשו לברוח, אך לא הצליחו לשחק. אף לא צעד אחד. בו במקום ירו בהם והרגום. הפניתי את ראשי. הרי הלכנו כשפנינו אל הבור. הפניתי את ראשי והוא שאל אותי, במי לראות בראשונה? בביתך או בה? לא עניתי דבר. הרגשתי איך שהבת נקרק מעליי. הרגשתי את זעקתה האחרונה, ושמעתי כיצד היא נורתה. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים, ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו, ונתן לו האריג. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים, ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות, ונתנו לו שכנה. לכל איש יש שם, לכל איש יש שם. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו, ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו, ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו, ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש... לא הבנו לאן הגענו,
ראינו גדרות תיל ואנשים קרחים רזים עם פיג'מות פסים. אמרנו, מה זה? הגענו לבית משוגעים? לא ידענו שתוך כמה שעות נראה גם אנחנו כמוהם. על הרמפה הורידו את כל האנשים. היו שם אנשי אס עם כלבים ורובים ועלות. האס צרחו, שנל, מהר, והכלבים נבחו בקול נורא. קודם כל הפרידו בין הגברים לנשים והילדים, והסדרו אותנו שורות. 5 בכל שורה. כשהתחילה הסלקציה התקרבנו לראש הטור, ראיתי את מנגלה עם אח שימו. הוא עמד שם עם חלוק של רופא, היה לו מקל ביד. עם המקל הוא סימן ככה ימינה ושמאלה. מי ידע אז שימינה לחיים ושמאלה? הכל קרה כל כך מהר. פתאום אמא צועקת ביידיש, give me the kid for the mommy. תני את הילד לאמא שלה. לא הבנתי, רק בשלב מאוחר יותר נודע כי האמהות עם ילדיהן נשלחו ישירות לתאי הגזים. לא יודעת איך היא ידעה, לא שאלתי שאלות. אמא אמרה, אז אני שמעתי בקולה ומיד העברתי את הקטנה לאמא שלה. באותה שנייה שלפו אותי מהשורה, וזהו, יותר לא ראיתי את אמא. מה קרה לי? התחלתי לצעוק, מאמה. לא הפסקתי לבכות ולשאול איפה אמא שלי, עד שהפולניה שגילחה לי את הראש הצביעה לכיוון השמיים ואמרה לי, את רואה את העשן הזה? זאת אמא שלך. לפני הנסיעה לפולין פנו אלינו אנשי מונקאץ' ואמרו, אם אתם הולכים לבירקנאו ואתם תהיו במחנה צה, בואו דברו קצת על האנשים. הם שלחו לנו תמונות שלהם, הם שלחו לנו תמונות של נתונים של מספר הברק שהם היו, ואני רוצה עכשיו, אני חושב שזה ייחודי למשלחת שלכם, לתת את הכבוד ולהזכיר את השמות האלה. חווה ברבן לבית טסלר, נולדה ב-1905, הייתה נשואה לצבי אריה, היו להם 4 בנות ו3 בנים, 3 הבנות הגדולות, בנות 20, 17 ו-14 וחצי, נותרו בחיים, עברו את השואה ביחד, ותקשיבו לי טוב, בבלוק מספר 32 במחנה בירקנאו. בחברה אנחנו יכולים לקרוא כאן על כל אחד, יש לכם את הדפים. מה שאני מציע, תעשו דבר אחד, תקשו קבוצה של בנות, תעמדו ליד אחד הצריפים, תקראו לעצמכם כמה מילים של עדות מהדברים האלה. סבתא שלי, קלרה אקשטיין, את אמא שלה ואת אחותה הקטנה, אז תפסו יותר זמן מוקדם יותר, ואז הרגו אותם. ואז אותה ואת אבא שלה והאחיות וזה, אז הם הגיעו לפה, והם היו משפחה של 12 איש, ונשארו 4, ומתוך 4 נשארו 2 היום. וזהו, היא הייתה פה, והיא הייתה בן אדם, כי אפילו שהיא הייתה ממש צעירה, שהיא הייתה בת 14, 15, 16, כשהייתה פה, אז היא שרדה בזכות זה שהיא הייתה יודעת לתרגם, בגלל שהיא התחלפה שלטון איפה שהיא גרה הרבה מאוד פעמים, אז היא ידעה הרבה שפות. היא ידעה הרבה שפות, והיא הייתה מאוד מאוד טובה במה שהיא עשתה כל פעם. כאילו, היה להם טוב להשאיר אותה כל פעם, כאילו שהייתה ידעה. מסתובב בעיר הישנה ורעש בה מכל פינה. אני מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. לא מביט סביב, לא מקשיב, איש חולם אני, וכך היה תמיד.
אבל מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. השלטים מעל החנויות משקיפים על הרחובות, בתוך ליבי יש זעקה והיא גדולה, הראו לי את שער הרחמים. חי פעם. אלו רק המחשבות שבי, אפשר לחיות פה במקומי, אני לא נשאר בך. אלו רק המסקנות שלי, אולי העיר הזו לא בשבילי, אני לא נרגע בך. רואה שאת כבר לא רואה, כמו סוס דוהר בלי כוונה, לא עוצר, מנסה להתעורר. מהגגות אפשר היה לראות חלומות של אנשים הולכים נעלמים בתוך שמיים בעלים. ראיתי מהומות, דברים שאני לא רוצה לזכור. ראיתי ילדים שאין להם לאן לחזור, עכשיו בתור, מחכות שרק ידליקו אור, כי הכל חשוך בה, וכולנו שוכחים לזכור שיש לנו עוד זמן לבחור. אני לא נשאר בך, מחפש רגעים שלא יהיו. אחותי חיה, עיניה היו ירוקות. בטרבלינקה גרמני שרף אותה, ואני עכשיו פה במדינת היהודים, האחרון שהכיר אותה. עבורה אני כותבת שיריי ביידיש על הימים הנוראים האלה של זמנה. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות. אנא מפניך אסתתר, מה אטען, מה אצטדק, מה אדבר. חנון ורחום אין לפניך גלוי, כאן יהודי שהלכו את השערה ותלוי.
נלחם בעצבות, בייאוש המחרסם כתולד. השמחה נסתלקה ממני וגם הדעת. קולות מהעבר לוחשים לי לעצור, אבל אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש כל פעמונים גם המחוג נסוג אחור ונדמה חלום טרם ימים פונים שעון החול שבת היום שבת היום בת כל דממה דקה איך מבקר שאי עיניי בכי דמעה כל המלאכים שרפים חיות ואופנים ונדמה חזור הנה ימים באים אליך לא ישוב אדום יום כיפור עבור בת כל דממה דקה עולה לשום מקום והיא ישנה חיל העיניים עוד איך מבקר שאי עיניי בכי דמעה רחל רחל אחיבי מקום אוהלך את מפתן ביתך כולם
עד כל דממה דקה עולה משום מקום, והיא ישנה רחל האלוהים עודך מבקר, צאי עיניים בכי דמעה, רחל רחל הרחיבי מקומו עלך את מפתן ביתך, פנים שווים לגבולך. הזמן עוד יתקן את כל מה שכבר נשבר, אני שר. יש מי ששומר את הטוב לידינו, הוא תמיד מחכה. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לגעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר, לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים כל רגע לפני שנגמר. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, הזמן עוד יתקן את כל מה שכבר נשבר ונגמר. את כל התפילות הניסים בחיינו מתחברים לרגע הזה, כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לגעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר, לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים כל רגע לפני שנגמר. רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לגעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר, לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים כל רגע לפני שנגמר. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר. אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים, אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע, קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל אולי זה פנים שיש לי, כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח, עוד הכל יממה מתקרבת אליי ומסתכלת עליי.
לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי. סבתא כהרגלה, שירת חלומות כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. לפני שנפרדים אוספים את השירים לזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשיר את כל השירים.